יסוד עיקרי בשיטת חב"ד הוא השיטה של אדמו"ר הזקן. אז אחד הבסיסים העיקריים של שיטת חב"ד הוא אשר המוח שליט על הלב בתולדתו, ישעבד את הלב לעבודת השם. בעצם הטבע, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הזוהר אומר, הקדוש ברוך הוא כשהוא ברא את האדם הוא ברא אותו זקוף. קודם המוח, אחרי זה הלב, אחרי זה הכבד, מה שנקרא מלך. והסיבה לזה היא כדי שיהיה המוח שליט על הלב, המוח יהיה דבר ראשון. אז אומר, המוח ששליט על הלב בתולדתו, אבל תצריך, זה לא מספיק שזה ככה בטבע, אלא צריך לנצל, לעורר אותו, שזה יהיה ככה. ישבד את הלב לעבודת השם יתברך. מתוך השכלה והבנה והעמקת הדעת בגדלות בורא השם. זאת אומרת, אתה צריך לעשות את זה תוך התבוננות. זה לא יכול להגיע. זה ככה, אני בטבע, ככה, כן, אני מאמין בקדוש ברוך הוא. ישראלים מאמינים, בני מאמינים. זה לא יספיק. כדי שזה יהיה בצורה הנכונה, צריך את המחשבה קצת, להבין, לא רק לתת לזה, אוקיי, זה ככה זה בטבע, ככה זה מושרש אצלי, ככה זה יעבוד. זה, הרבי לוקח את המכתב, את הדבר הזה משיחה של הרבי הקודם, ובהמשך של השיחה הרבי אומר שם, אדמו"ר הקודם, כדי שיבוא לעבודה זו, כדי שבן אדם יגיע להבנה נכונה, לעבודה שהמוח יהיה שייט על הלב, זה לא מספיק מה שהוא לימד, כי יש שני סוגי לימוד. יש לימוד שבן אדם לומד בחברותה עם מישהו שאחד מסביר לשני, או שאחד לומד מתוך בעצמו. אבל אם אתה לומד בינך לבין עצמך, זה לא מספיק. צריך לדעת שצריך לזה משפיעים, בעלי דעת רחבה בתוך התחסידות. אנשים קצת מבינים מה שאנחנו לומדים. זה לא מספיק רק לקרוא את הדברים ולהבין אותם, אלא להבין אותם במעמד הרחב יותר. כי יש דברים שכתובים במקום אחד בקיצור, במקום שני זה יותר בריחות, ואז זה מרחיב ופותח הסתכלות אחרת על הנושא. אז הרבי, אמנם הרבי רק מצטט את החלק הראשון של העניין, שצריך להגיע לדרגה הזאת, אבל בשיחה של הרבי הקודם, הוא מסביר גם כן איך להגיע לזה. בספר המצוות, לומדים היום את המצווה הקוף ה', שזה הציווי שנצטווינו להיות שכבת זרע מתאמה. ומצווה זו כוללת כל דיני שכבת זרע. אלה שלומדים את השלושה פרקים, שעל בסיס מסודר ספר המצוות, אז בין השאר הם לומדים גם כן את מה שכותב הרמב״ם ביד החזקה, חמש מעלות עשו חכמים בבגדים. זאת אומרת, יש דרגות שונות, דרגות שונות, של תומה שיש לבן אדם חומרות שונות. יש בגדי עם הארץ, שאתה חושש שאולי הוא נגע, הבגדים נגעו משהו תמה, ויש שזה, הדרגה הזו אוסרת לנו לאכול את הפירות של עם הארץ, בלי שנדע שצריכים לבוא את איזה טהרה מסוימת. וכו' וכו', יש פה הרבה דברים מעניינים, אבל זה, אין לנו הרבה זמן להתייחס אליהם, אבל זה הרעיון. בתפילה, אנחנו היום במשך הקטורת, אז אנחנו אומרים, תניא רבי נתן אומר, כשהוא שוחק, כשאנחנו אמרנו שפיתום הקטורת, איך מייצרים את הקטורת, צריך לשחוק את הקטורת, לקחת את כל הסמנים ביחד עם התבלינים ולערבב אותם ביחד. אז האדם ששוחק, לא, בעצם, כשהוא שוחק אומר, הדק הדק, הדק היטב. אז זאת אומרת, הוא צריך להגיד את זה. השאלה היא מי אומר את זה, יש בזה מחלוקת בין רש"י לרמב״ם, אם הוא אומר את זה, זה הממונה, האיש האחראי על בית המקדש, שאומר לו, כשהוא רואה אותו לעשות את זה, הוא אומר לו, הדק, הדק, או שהאדם עצמו שעושה את זה, מדבר עכשיו לקטורת, מדבר לתבלינים, מדבר לסמנים.
וכשהוא שוחק, אז הוא אומר, האדם ששוחק אומר, לפי דעת רש"י לפחות, הדק היטב, היטב הדק. למה הוא צריך להגיד את זה? תהיה בשקט, אל תריש. מפני שהכל יפה לבשמים. יש מחקר גם היום, שיש דברים כשמדברים, דיבור מייפה, מייצר מצב שונה. אני יודע שעשו פעם מחקר על פרחים. שמו בחדר אחד פרחים ושמו להם מוזיקה. ויש פרחים ששמו בלי מוזיקה. אלה ששמו עם מוזיקה הם פרחו. הרבה יותר מוקדם, הרבה יותר מהר. הרבה, היה שינויים בגלל הכל, הכל. גם fruits and vegetables, also, אותו דבר. אז זה מה ש... אז זה, אז זה... אז זה, אז זה... תינוק בבטן של אמא שמקבל מוזיקה. אז זה, אז זה... אז זה, אבל פה מדבר על הקטורת, אז הוא אומר שהכל יפה לבשמים. גם בבשמים, כשאתה מדבר, לכן אמרו לבן אדם הזה, תגיד, תגיד לעצמך, הכל שאתה צריך להיות שוחק, זה הכוונה של העניין. כשהוא שוחק, אתה בן אדם שוחק, אומר היטב, היטב, הדק, מפני שהכל יפה לבשמים. עכשיו יש להמשך, אם אתה שם אחר. שלנו יום טוב, בשורות טובות, כל טוב.